תפילה קצרה להצלחה. בשפתי סיפרתי, ותענני אדוני אלוהי ישראל, מלך מלכי המלכים ואדוני האדונים. חונני ושמע תפילתי אדוני, ושבעתי האזינה. אל דמעתי אל תחרש, כי אתה מקשיב לכל שיחות בפי. אדבר, ושומע כל תפילה אתה הוא מעולם. ברוך שומע תפילה. זו הייתה אחת התפילות המקסימות המופיעות בספר החדש והנפלא, תפילת הלב, המכיל אוסף תפילות של מקובלים וסיפורים מחייהם. הספר יצא בפורמט באמת שמכבד מאוד, בהוצאת כתר. ערך אותו העיתונאי דוד לוי, המגדיר עצמו איש סודם של מקובלים, חוקר תרבות ישראלית ויהודית ומשפטן. שלום דוד לוי. ערב טוב לך. קראת מאוד יפה את התפילה. תודה. כי אני הרגשתי הזדהות. איך התקרבת לנושא הקבלה והמקובלים? זה התחיל לפני בערך 20 שנה, הייתי עיתונאי במעריב, והתחלתי להציע לעורכי העיתון לעשות כתבות על המקובלים. אז הם אמרו לך בטח, תעזוב אותך, קוסמים. לא, זה כמו עכשיו לעשות, אם עכשיו נציע נגיד לעשות משהו על חייזרים או משהו כזה, זה היה דבר אאוט לגמרי, אף אחד לא דיבר על זה, הרב כדורי היה כבר בן 93 וברך מאות אלפי אנשים בחייו, אבל לא ראית כמעט מילה עליו בעיתון. נכון שהוא היה גדול המקובלים, אתה מסכים עם בדורנו? בדור האחרון אני חושב שהוא היה באמת זקן המקובלים, ומההיכרות שלי איתו באמת אחד הגדולים שהיו אי פעם. תגיד לי, כל הנושא הזה של חצרות, של אנשי עסקים שעושים פומבי ובאים להילולות אצל מי שהם מגדירים עצמם מקובלים, לא מפריע לך? אני חשבתי שהמקובל פועל בסתר, שזה עיקר העניין, שהברכה שרויה רק בסמוי מן העין. זה נכון שהברכה שרויה בדבר שסמוי מן העין, אבל יש גם את הצד של קידוש השם, כלומר, כשאדם עושה משהו יש בו כוח להעיר אנשים לדברים חיוביים, אז יש בזה גם כן עניין, אבל באמת את צודקת, באופן עקרוני, המקובלים האמיתיים הם אנשים באמת של אמת, הם לא זקוקים לחשיפה, הם לא זקוקים לעיתונים. היו מקובלים שביקשתי לפרסם אותם והצטנעו, או שלא נעתרו בכלל, או לעתים נדירות הסכימו לדבר ולהיחשף. העניין הזה של באמת טייקונים שנוהים להילולות זה עניין של השנים האחרונות. לפני 20 שנה זה לא היה ככה. איכשהו הסמיכות הזאת בין כסף לבין תורת הסוד, שאמורה להיות באמת צינור למשהו רוחני לחלוטין, לא נראית כל כך טוב. זה לא פסול גם לפי היהדות, שאדם שיתאשר תורם מעשר. לתרום זה יפה מאוד, אבל באמת ההצגה של הדברים לפעמים יכולה להגיע לנקודות שהאדם שיש לו פחות מאשר נוחי דנקנר שואל, רגע, ואני לא זכאי להתקרב אליו. אבל תראי, לצד מה שאת רואה בעיתונים, יש גם מקובלים אמיתיים שמברכים מכל הלב, לא מבקשים שקל ומוכנים באמת למסור את נפשם עבור אדם שרוצה ברכה, הוא רוצה עזרה, הוא רוצה הקשבה, וזה... שאלתי מקובלים, אגב, מה זה באמת להיות מקובל? כי המקצוע הזה, הפרופסיה הזה, ממש עניין אותי, איך זה להיות מקובל? ואמרו לי, הגדולה היא לשים את עצמך בתוך האדם שלידך, שמולך, שמבקש את העצה שלך, שמבקש את הברכה שלך. כך התחלתי את המסע אחרי התפילות של המקובלים, ואספתי משהו כמו קרוב ל-300 תפילות. ואיך בחרת? זה קשה. בחרתי את התפילות שהן יותר נצרכות ליום-יום, תפילה להצלחה, לפרנסה, לזיווג, נגד עין הרע, תפילות שכמעט כל יהודי, גם אם הוא מגדיר את עצמו חילוני, יהיה לו עניין. נמנעתי מלהכניס לספר הזה תפילות ארוכות, תיקונים מסובכים, דברים שחילוני לא יכול אולי להתמודד איתם, אלא משהו, באמת חיפשתי משהו שכל חילוני יכול להסתדר איתו בקלות. בהמשך למה שאלתי אותך קודם על המקובלים וההילולות המאוד מוחצנות, יש היום גם כל מיני מקובלים שיש להם תוכניות רדיו ומייעצים לעסוק בקבלה מעשית. איך אתה רואה את זה? על פי האורתודוקסיה היהודית, קבלה מעשית היא דבר שאפשר להגיד שכמעט אסור לעסוק בו. יש ספר של הרב הלל מירושלים, ראש ישיבת אהבת שלום, שנקרא תמים תהיה, שממש מגדיר מה מותר ומה אסור לפי הקבלה, והוא יותר מדבר על האסור. כלומר, גם המקובלים הגדולים עוסקים יותר באסור, וקבלה מעשית צריך להיות מאוד מאוד זהיר. הרב כדורי עצמו גם כן היה נגד זה, המקובלים הגדולים יצאו נגד זה לא פעם.
אבל קבלה זה לא רק לעשות דברים מסוימים, זה גם להבין דברים מסוימים, זה להתפלל אותם, זה להרגיש אותם בלב. ואני ניסיתי יותר ללכת לכיוון הזה של התפילות, כי באמת זה דבר שמאחד את כל הזרמים, בתוך הקבלה ובתוך היהדות. מאוד התרגשתי לקרוא בהקדמה שלך, אתה כותב על החוויה שהייתה לך בבית הכנסת, כילד שאוסף סוכריות, כשמפזרים סוכריות בבר מצווה או אירועים, ושאתה רוצה לשחזר את החוויה הנפלאה שהייתה לך כששמעת את התפילות, שהרגשת שהן יוצאות מן הלב ונכנסות אל הלב. כן, אני חושב שכל החיים שלי אני מנסה להיות אותו ילד בן 3 ולחזור, ואולי רבים מאיתנו ככה. כולנו, להיות כן. הילד ולהגיע לרגע של תמימות באמת של 100%. זה קשה. זה קשה. זה קשה, ואולי הספר הזה הוא ניסיון שלי להגיע לדבר הזה, ואולי גם באמת שאלת איך בחרתי תפילות. חיפשתי גם דברים של תום. אתן דוגמה, למשל, תפילה מלפני 150 שנה של יהודי קוצ'ין בהודו דווקא. תפילה בעיניי יפה, נקרא לך 2 שורות ממנה. הקהלה חוזרת מהמקווה, ותראי איך הרב מברך אותה ליד כל האנשים. יפה כלבנה, יונה ממעונה, רוני כי בנה, אדוני ירך, קומי אורי כי באורך. צאי מתוך בבל אום נחלת חבל, בכינור ובנבל אחדש את שירך. חושי ברננה מול קריית חנה, ושורי נאמנה מראש סנירך. קומי מאפרך, התפתחי מוסרך, והללי לצורך. ארבך ושחרך, קומי אורי כי באורך. אמן כן יהי רצון. וכמוטו לספרך בחרת, ואם ננעלו דלתי נדיבים, דלתי מרום לא ננעלו. אל חי מרומם על קרובים, כולם ברוחו יעלו. מתוך הפיוט אם ננעלו של רבי שלום שבזי. למה דווקא זה בכוחן של התפילות האלה לפתוח את השערים, את דלתות מרום? ככה אומרים, התפילות האלה הן חזקות מאוד, הן תפילות שיש בהן שמות קדושים על פי היהדות, הן תפילות רובן קצרות אבל חדות קטן. גם יהלום הוא קצר וקטן, כמו שאני תמיד אומרת. אז כן, באמת תפילות מזוקקות מאוד, עם איזושהי תמצית של מידע על האדם שכתב אותם. ספר מקסים, מקסים, גם העיצוב שלו מעורר חשק. גם זכות הוצאת כתר שהיא הוצאה חילונית בסך הכל, ושכנעתי אותם לבוא לעניין הזה באמת עבור החילונים ועבור המסורתיים, ולעשות משהו שלא רק חרדים יכולים ליהנות ממנו, אלא כל אדם. לא, להתפלל זה פתח פיך והמלאהו, אז יש לנו במה למלא את הפה בתפילות הלב. תפילת הלב, אוסף תפילות המקובלים וסיפורים מחייהם. דוד לוי, תבורך, תודה רבה לך. תודה, תבורכו. שם הספר שדיברנו עליו עכשיו, המכיל אוסף תפילות של מקובלים, באמת תפילות קצרות וקולעות מאוד. יופי של מתנה לראש השנה, יופי של מתנה לעצמכם בחודש הסליחות והרחמים, תפילת הלב בהוצאת כתר שערך דוד לוי. עושה חשק מיכל שמואלי. ממרומי התפילות אנחנו לומדים לקרקע כהרגלנו. אוקיי, אז